טוב, שלום וברכה. אנחנו בסוגיה בדף בעצם תת עמוד א' דיבר רבי אלעזר, אבל בהיבט אחר שלא דיברנו עליו עד עכשיו. רבי אלעזר בא ואמר שכשהאיש בא ואומר פתח פתוח מצאתי, אז פה אנחנו מבדילים במצב שיש לנו שני ספקות, כמו באשת ישראל, במצב רגיל, שיש לנו ספק ספק המצב הוא שהוא מותר בהמשך הנישואים עם אותה אישה, לעומת מצב שיש לנו ספק אחד, כמו באשת כהן, או באשת ישראל שהתקדשה פרוטה מגיל שלוש, ובחירי גבנה יש לנו רק ספק אחד, ובעקרות דבריו, שהוא אומר פתח פתוח מצאתי, אז האישה נאסרת. הגמרא התעלמה לחלוטין מתגובת האישה. לא מובא פה בסוגיה מה האישה מגיבה. ברור שהאישה מגיבה. זאת אומרת, היא מגיבה, יכול להיות שגם בזה שהיא שותקת, זה גם סוג של תגובה, אבל מכל מקום, אנחנו צריכים לכאורה לבחון מה קורה מצד האישה. ולבחון מה המשקל של התגובה של האישה. זאת אומרת, מה המשמעות של התגובה של האישה, ואנחנו כבר פעם שעברה, הזכרנו שיש לנו שישה מצבים אפשריים מבחינת תגובת האישה, אני אמנה אותם. האפשרות אחת זה שהאישה פשוט מכחישה. כלומר, הוא אומר, הפתח פתוח מצאתי, והיא אומרת, הפתח היה סתום. הפתח איננו פתוח. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, מבחינת תגובת האישה, זה שהיא אומרת שהיא מותרת, כלומר, הרי הוא לכל היותר יצר בו ספק, ולכן כשהיא אומרת לדוגמה אני נאנסתי תחתיך או באשת כהן היא אומרת אני מוקת עץ או שהיא אומרת זה בכלל לא היה תחתיו, זאת אומרת מוסיפה מידע שהוא פושט את הספק להתרה, זה האפשרות השנייה. אפשרות נוספת זה שהאישה היא מודה שהפתח הוא פתוח, מודה, אבל היא מעבר לכך לא אומרת שום דבר, זאת אומרת היא אומרת שהיא לא זוכרת, או שהיא שותקת. כן, יש אפשרות נוספת שהיא שותקת, כן, שפשוט היא לא אומרת דבר, זאת אומרת, הוא אומר פתח פתוח, ומה עם האישה? ממלא פי המים. כן, היא גם לא מודה, שום דבר. כך קודם אמרתי שהיא מודה שהפתח הוא פתוח, ומעבר לזה שום מיטה היא לא מספקת לנו. פה היא שותקת מתחילה ועד סוף, לא אומרת דבר. ויש אפשרות שהאישה היא מודה שהיא אסורה. זאת אומרת, היא אומרת, נכון, אני נפעלתי תחתיו ברצון, נניח באשת ישראל, שמצד הבעל היה פה ספק ספק, אבל היא אומרת, נפעלתי תחתיו ברצון. באשת כהן, היא אומרת, זה היה תחתיו, או פתאום בגיל שלוש שנים, היא אומרת, זה היה ברצון. קיצור, מוסיפה לנו מידע שגורם לה להיות נאסרת. טוב, אז חמישה מצבים, אני אמרתי, לא שישה. טוב. מה אם הוא מוקת עץ? מוקת עץ זה כמו המצב השני, שהיא מוסיפה מידע שהוא מתיר אותה. מוסיפה מידע שהוא מתיר אותה. בסדר? פשוט, כדי לזכור את מה שאני אומר, יש לנו מכחישה, יש לנו מוסיפה מידע ליתרה, יש לנו מוסיפה מודע לאיסורה, ויש לנו שתיקה ככה בשני גוונים. כן, כמו שהיא מודעה לפתח פתוח וכל השאר, אם את לא זוכרת, לא פה, לא שם, ואפשרות אחת שהיא שותקת מתחילה ועד סוף. טוב, עכשיו בואו נתקדם. מה אנחנו יכולים לומר בעניין שלנו? בואו נתחיל לבדוק את המצבים מהראשון עד האחרון, ואני רוצה רק להקדים ולומר. אנחנו בעצם, מצד האישה, צריכים לדון מה המשקל שאנחנו נותנים לדבריה. האם יש משמעות לדברי האישה? וכשאנחנו שואלים יש משמעות לדברי אישה, אנחנו צריכים לברר קודם כל לעצמנו איזה שהם כיוונים של דין אמנות. אם יש לה, לאישה. האם יש לאישה פה איזשהו דין אמנות? ואם כן, אז מה המשמעות של הדין אמנות הזה? אני רק רוצה להקדים ולומר דבר חשוב. אנחנו פה בעצם דנים בדברי רבי אלעזר, שמבחינת הבעל, הרי הזכרנו,
שזה שיש לו פה איזושהי משמעות של נאמנות, זה רק כלפי עצמו? כמו שהסברנו, שם נפשך לתיך את האיסור, אז זאת אומרת, הוא בעצם מעביר לבית דין את מה שהוא יודע, ובית דין אומרים, טוב, אם זה מה שאתה יודע, אז כך וכך אתה צריך לנהוג איסור, וגם קופים אותו על כך, זה מה שדיברנו בערך לסוגיה של שם נפש, זה החידוש של שם נפש. וזה שהוא יעשה על פי מה שהוא יודע, זה פשוט, אבל החידוש הוא שהוא נאמן כלפינו לומר שככה הוא יודע. אז אנחנו בעצם מבחינתנו יודעים שככה הוא יודע. אנחנו מבחינתנו נשארים אובייקטיבית, לא יודעים דבר. כי בית הדין לא יודעים אם אתה פתח פתוח, שהוא הפתח לא היה פתוח. ובנושא הזה של השאלה אם הפתח פתוח או לא, אין לנו פה שני עדים שמעידים על איזושהי זנות של אישה. ואם מדובר פה בעניינים שהם נגדיר אותם כיסורי הראיות, אז אנחנו בעיקרון צריכים לדבר הזה שני עדים. ופשוט לא יהיה פה דין אמנות מדין עד אחד אף, אנחנו ניגע קצת באיך סנמות של האישה, אז אנחנו נתבונן קצת בצורה יותר מדויקת. אבל מבחינת האיש, כן, יש לנו פה את שווי ענף של חתיכה באיסור. בואו נתקדם. ניקח את המצב הראשון, האישה היא מכחישה. כלומר, היא אומרת, אני מותרת, בגלל שבכלל הפתח הוא סגור. האם זה ישפיע ביחס לאיש? אז זה לא ישפיע, כן? כמו שאתם אומרים, למה? כיוון שמצד האיש יש פה שווי ענף ש... זאת אומרת, האיש מבחינתו, בעקבות מה שהוא אמר, אז בעצם מבחינתו האישה הזאת היא או משקרת או שהיא טועה במקרה הטוב. זאת אומרת, המציאות כמו שהוא רואה אותה היא לא כדברי האישה. כי הוא מבחינתו הפתח הוא פתוח. עכשיו, אם כל מה שאנחנו דנים כלפי האיש רק מצד שווי ענף שתראה את האיסורה, אז באופן פשוט נראה שהדברים שלה לא יהיו משמעותיים ביחס אליו. כן, זה כמו שני אנשים, אחד אומר, אין פה 60 של היתר כנגד האיסור, והשני אומר, יש פה 60 כנגד. אז מי שאומר שאין פה 60, אז הוא יצטרך לנהוג איסור. ומה יהיה עם המישהו השני? שהמישהו השני נהג יתר. טוב, מקרה שלנו, אבל אין איזה משמעות, זאת אומרת, בסופו של דבר, ברגע שהוא אסור לו אישות עם אותה אישה, אז זה שהיא חושבת שזה מותר, אז זה לא ישנה ביחס אליו. זאת אומרת, כל זמן שהוא בעצם סבור שהפתח הוא פתוח, אז מבחינתו יש לו פה ספק, ומה שהיא אומרת שלא נראה שהדברים שלה בכלל יעלו או יורידו. אני רוצה לשאול, מה יהיה אם הוא יחליט שיכול להיות שהיא צודקת? זאת אומרת, כל זמן שהוא נשאר בדעתו, שהפתח הוא פתוח, אז אכן, לפי מה שאנחנו אומרים פה, שיסוד הנאמנות שלו, יסוד העניין אצלו, ומצד שהוא צריך לנהוג כך, בגלל שככה הוא יודע, כי זה שווה נפשי, הדברים לא יעלו ולא יורידו. האם בכל אופן הדברים שלה יכולים להשפיע, במקרה שהוא מחליט להקשיב לה? אז פה כבר ראינו בסוגיה של שווי נפשי, שאם אדם חוזר בו, אז בעיקרון לא יכול לחזור בלי המקלה. והסברנו את החשבון של המקלה. החשבון של המקלה הוא בעצם אומר שכיוון שכבר חל פה דין אמנות כלפי בית הדין, לומר שככה הוא יודע, אז כשיש כבר דין אמנות, לא ניתן לבטל את הדין אמנות. אבל אם תהיה המקלה, זה כבר בעצם עוקר מלכתחילה את העניין. טוב, אם לא תהיה פה המקלה, אני לא יודע איזה המקלה יכולה להיות, יכול להיות שהיא תשכנע אותו שהוא טעה. זאת אומרת, וזה יסביר, זה שחשבתי שהפתח הוא פתוח, זה בגלל כך וכך, ובעצם התברר שבניתי על משהו מסוים, והתברר לי, שטעיתי. הוא גם ינמק למה זה היה. בסדר, אז זה כפוף, בקיצור, לכללי שווי ענף שלי. זאת אומרת, אם זה תהיה עמת לטובה, אז תהיה פה עמת לטובה. אם לא, אז לא. כך באופן פשוט. אני רוצה לשאול עוד עניין. האם מצד בית הדין, יש לה איזושהי משמעות, בכל אופן למה שהיא אומרת? שהיא אומרת שהפתח, היא מוסיפה משהו אובייקטיבי כלפי בית הדין, בזה שהיא אומרת שהפתח הוא... היה סתום, האם זה יבטל את החובה של בית הדין
לחוף אותו, כלומר, אם אנחנו אומרים שברגע שיש שב עיניו, שבית דין צריכים להפריש אותו מן האיסור, ובית דין צריכים להורות לו, אסור לך. האם בזה שהיא אמרה שהפתח הוא פתוח, זה יהיה כבר סיבה, הפתח הוא סתום, זה יהיה סיבה שבית הדין יורו פה משהו אחר? אז לא נראה ככה, מה? ברי וברי, נשאר בספק, אבל זה לחום, לא? מה זה ברי וברי? איזה טענות? איזה טענות? אני לא יודעים פה, איזה דילי טענות? לא יודע, מה זה טענות? הבאת פה את דיני ממונות. זה טענות של דיני ממונות, מה זה קשור לענייננו בכלל? אנחנו מדברים על דיני נמנות, איסורים. אז במושג ששב ענף שנראה שזה לא ישנה, לא? לכאורה בשב ענף שזה לא אמור לשנות, זה שבית הדין עכשיו סבורים שאם הוא כנגד כל הסיכויים אומר שזה אומר, כנגד מה שבית הדין יודעים, הוא אומר שהפתח הוא פתוח, אולי לא. מה אם היו באים שני עדים ואומרים שהאישה הזאת לא נפעלה מעולם? כן, נניח שהם אומרים, היא הייתה איתנו במשך כל התקופה הזאת, והיא לא נפעלה מעולם. לא על ידינו ולא על ידי אף אדם אחר. זה יבטל את השם עיניו שם? כן, מה, הוא חושב שהעדים האלו שקרנים, מה זאת אומרת? שווה נפשי לכאורה זה גם כנגד העדים, לא? הוא חושב שהעדים האלה לא שם שקרנים או שם טוענים, זאת אומרת, הפתח הוא פתוח. הוא יצטרך לנהוג איסור, לא? הוא יצטרך לנהוג איסור. נו, בבית הדין. בית הדין יצטרכו. לא יפרישו אותו. למה? כי בית הדין, אין לו חובה, אבל כלפי שמעיה עכשיו. זאת אומרת, לא מצד האמת של האיסור. הרי גם כשבית הדין הפרישו אותו, זה לא בגלל שאם יש פה איסור. לפני שבאו העדים. בית הדין הפרישו אותו לא בגלל שיש כאן איסור. בית הדין הפרישו אותו כי הם יודעים שיש לו חובה, על פי תורה, לנהוג הנהגת איסור. מה יהיה אם יש ויכוח בין הבן אדם לבין הרב? כן, הוא אומר לרב, לא היה פה 60, כבוד הרב לא היה 60, הרב אומר לא היה 60. טוב, הוא מתעקש. אחר כך כל ההתעקשות שואל את הרב, מה אני צריך לעשות? אז בוא יגיד לו, עושה לך רב. אבל הרב לא משכנע אותי, אני חושב שהיה איסור. מה הוא יגיד לו? מה צריך להגיד לו? אז אסור לך, לא? אתה סבור שהיה 60? אז אסור לך. שלא היה 60, אז אסור לך. עכשיו הרב יגיד, זאת אומרת, יגיד לו דימה כזה, הרב כזה מתוחכם, אז יגיד לו דבר כזה, נשמע. אין לך פה איסור, אין לך פה איסור מסר בחלב. כי מצד האמת אין פה, כי יש פה פי 60. אבל אתה צריך לנהוג הנהגת איסור, על פי התורה. זה האמת, זה האמת המדויקת. שהוא צריך להנהיג הנהגת איסור על פי התורה, כי ככה הוא יודע. זה בטח שווה נפשי, זה אולטרה שווה נפשי. זה הכי מחדד מה זה שווה נפשי. שבעצם הכל מבוסס על הידיעה של האדם על פי מה שהוא יודע. עכשיו, הרב לא יכול לומר שהוא לא יודע שככה אותו בן אדם יודע. הרב יודע שאותו בן אדם טועה מבחינת המציאות. אבל הוא לא יכול לשנות לו את הידיעה. נכון? אז מה הוא יכול להגיד לו? אם ככה אתה יודע, אז תנהג הנהגת איסור. לכן נראה לי שגם אם נניח שיש לה איזשהו דין אמנות אובייקטיבי, אני לא יודע איזה דין אמנות אובייקטיבי יש לה, אבל גם אם נניח שיש לה דין אמנות אובייקטיבי, זה לא ישנה את ההנהגה כלפיו, שהוא יצטרך לנהוג שווה הנפשי. גם להפרוש עם איסורה שהוא צריך לנהוג על פי מה שהוא יודע. כן? לא. כן צריך את החידוש שהוא נאמן לומר שככה הוא יודע. הרב יודע אחרי מה שהוא אמר שככה הוא יודע. זה בדיוק כמו שווה נפשי רגיל. זה בדיוק כמו שווה נפשי רגיל. כן, כך בפשטו. מה השתמע בין זה לשווה נפשי רגיל? זה בדיוק אותו דבר. הרב, אתה חושב שגם העדים עצמם יצטרכו להפריש אותם? גם העדים עצמם, זה תלוי ביחס למצוות תוכחה. כן. אם מצוות תוכחה היא מתייחסת גם למצבים מהסוג הזה, עד כדי כך, אז כן. ואם לא, אז לא. אבל ביחס לבית דין, שהם מוטל עליהם, שכל אדם יקיים את מה שמוטל עליו על פי התורה, אני מסתבר שכן, זה תראה, שזה בדיוק העניין. בסדר, בקיצור, באופן פשוט,
נראה שבמצב הראשון דבריה לא מעלים ולא מורידים. כלומר, כי היא מכחישה ואומרת שהפתח הוא סגור, דבריה לא מעלים ולא מורידים, אפילו אם נניח שיש לה איזשהו דין אמנות אובייקטיבי, כלומר, כלפי בית הדין לומר שהפתח הוא סגור, זה אני לא בטוח שיש לה דין כזה, אבל אפילו לומר, נראה זה באופן פשוט לא ישנה את המעמד של העניין כלפי מה שיש אצל הבעל. טוב, נתקדם. מה קורה במצב, במצב השני? היא גם במצב שהיא לא הייתה יודעת כלום, נניח היא לא זוכרת. אבל אתה יודע מה, נדבר על המקרה הזה כדי לא להסתבך. ברור שהיא מבחינתה מותר לה. אבל זה לא רלוונטי זה שזה מותר לה. זה שהיא יודעת שהיא מותרת הוא לא רלוונטי, כי מה המשמעות? שתהיה מותר, יהיה מותר לביאה, אבל ביאה היא צריכה אותו והוא אסור לו. אבל לפקדים למפריע, קלפי שמיה ברגע שהיא נניח שהיא תפתה אותו למעשה ביאה, אז קלפי שמיה היא לא עברה על איסור, אבל אולי היא עברה על האיסור להכשיל אותו. זה תלוי בשאלה שדיברנו מקודם. האם יש חובת תפרוש עם איסור על האדם שיודע שזה יתר כלפי מישהו שסבור שזה איסור. כלומר, על איסור, מה שנקרא סוטה לבעלה, היא לא תעבור. בסדר, שאני אומר, היא לא תעבור, הכוונה על פי מה שהיא יודעת. פי מה שהיא יודעת. דיברנו על זה כבר, שיש פער יכול להיות בין האמת האובייקטיבית לבין מה שהאדם יודע, אבל זה תמיד יכול להיות. אבל על פי מה שהיא יודעת, היא לא עוברת על האיסור. האם מותר לה לפתות אותו? מסתבר שלא. כן, מאכילים לאדם דבר אסור לו. והרי היא יודעת שכלפיו יש איסור, כי היא יודעת שהוא סבור שהפתח הוא פתוח. אז מסתבר שיהיה אסור לה. האם זה צריך להפריש אותו? זה אני לא יודע. להכשיל אותו, להכיל אותו את האיסור, זה מסתבר שאסור גם לאדם שהוא לא בדין. אבל להפריש אותו מן האיסור, זה כבר לא בטוח שהיא תוכל. פה זה בעצם להכיל אותו את האיסור. טוב, בוא נתקדם, מקרה שני. במצב השני, היא מוסיפה מידע, שורה תחתונה, מה שהיא לא תאמר, כן, בני ואומרת, היא אומרת, הפתח פתוח, נכון, אבל אני מותרת, כי נאנסתי תחתיו, כי זה היה לא תחתיו, כי זה היה מעקת עץ. מוסיפה מידע. במצב הזה, פה צריך לשקול, האם יש לה דין אמנות, הרי זה לא סותר את השווי הנפש שלי, כי בעצם מוסיפה מידע שלא היה ידוע לו. פה צריך לשקול האם יש לה דין אמנות, תכף אנחנו נכנס יותר לעומק של זה. הלאה, המצב הנוסף, השתיקות לסוגיהם ומיניהם. כן? אם אנחנו לא מניחים ששתיקה כהודעה, אז שתיקה תשאיר את המצב. אם אני נניח ששתיקה היא כמו הודעה, כמו הודעה אני אסורה, אז זה תכף כמו המקרה האחרון, שתכף אנחנו נתבונן בו. אבל אם שתיקה משאירה את המצב, משאירה את המצב, זה לא משפיע. שני הסגנונות של השתיקה. מה קורה כאשר האישה, ניקח את המצב האחרון, היא מודה שהיא אסורה. והעניין הזה יכול להיות גם במצב שכלפיו יש ספק ספקה. זאת אומרת, מדובר באשת ישראל, הוא אמר פתח פתוח, ובעצם יש ספק ספקה, ויתרנו לו, והיא אומרת, אני זיניתי ברצון תחתיך. או באשת כהן, היא אומרת, אני נאנסתי תחתיו. זאת אומרת, היא מספקת מידע, כן, אם אני מאפיין את המצב הזה, היא מספקת מידע שאיננו ידוע, היא לא מתעמתת חזיתית עם דבריו, כמו המקרה הראשון. היא מספקת מידע שלא ידוע לו, אבל היא סורה. בסדר? אז מה שנראה זה ככה, אני אקח את המצב הזה. השתיקות, אם נגדיר אותם כהודעה, זה בעצם כמו המצב הזה. אם נגדיר אותם כמשאיר את זה כניטרלי, אז זה משאיר את זה וזה לא מעלה ולא מוריד. אבל בואו ניקח את המצב הזה. במצב הזה אנחנו צריכים לדון האם יש לה דין אמנות לאיסורה. האם יש לאישה דין אמנות לאיסורה? מה? כן, זאת אומרת, בעצם השאלה האם הנושא שלנו זה נושא כמו איסורים, נכון?
זאת אומרת, אם זה נושא כמו איסורים, אז יש לנו את הדין של עד אחד נאמן באיסורים. השאלה אם בנסיבות האלו יש לנו דין איסורים, כי לכאורה סוטה לבעלה זה דבר שבערווה, כך הגמרא אומרת, תהיה את עמודה לפורש. הגמרא אומרת שסוטה לבעלה זה דבר שבערווה. אז באופן פשוט נראה שאין אמנות לאישה מדין עד אחד. כן. זה לא ברור מציאות ולא עדות? אין ברור מציאות שלא עדות. טוב שאמרת את זה, אני רוצה להסביר אבל מה שאני אמרתי. כשאדם יש לו ידיעת עצמו, אז פה, כמו שאמרנו, זה הדין היסודי בכל התורה כולה. שאדם מנהיג את עצמו על פי ידיעת עצמו. ככה לא עושים מעשים בכל יום, כל דבר על פי ידיעת עצמו. בעיקרון, כשאדם אין לו ידיעה עצמו ביחס למציאות, והוא נזקק לסמוך על אדם אחר, בין להתיר, בין לאיסור, אנחנו נדרשים לדין נאמנות. זה המושג נאמנות. נאמן, דהיינו, הוא אדם שאני יכול לסמוך עליו. דין נאמנות זה תלוי בסמכות שנתנה התורה. זאת אומרת, האם התורה נותנה לאותו אדם באותו הקשר דין נאמנות? ומה משקל הנאמנות? אני אתן דוגמה. לדוגמה, בענייני ממון, אז יש לנו כלל שאומר שאם יש לנו שני עדים, בתנאים המסוימים של עדות, דהיינו שהם יהיו שני זכרים שהם לא פסולים לעדות וכולו, אז יש להם דין נאמנות של שני עדים. המשמעות היא שעל בסיס השני עדים, למרות שבית דין אין להם שום מידע, הם רק סומכים על העדים, הם יכולים גם להוציא ממון. מה יהיה אם יש לנו עד אחד? עד אחד שהוא זכר שאיננו פסול לעדות, יש לו דין נאמנות, אבל דין נאמנות שיש לו, זה לא לעניין הוצאת ממון, אלא רק לעניין שבועה. הוא יכול לגרום דין שבועה כלפי המוחזק. הנה, זה לדוגמה, דין נאמנות, שהתורה נתנה, אבל היא הגבילה אותו. דין נאמנות של עד אחד בממון, רק להשביע, אבל לא להוציא ממון. בשני עדים יש גם אפשרות גם להוציא ממון. ואתה צריך לעמוד בקריטריונים של דין הנאמנות. כמו שאמרתי, שזה יהיה זכר וכל. מה יהיה אם זה יהיה שתי נשים, שבאו והעידו בענייני ממון, הם לא נאמנות אפילו להשביע. למה? כי דין נאמנות שבתורה בעניין עדות לממון, קבע שהדין נאמנות תלוי בעובדה שהם יהיו זכרים. אם זה גם 100 נשים, אין להם שום משמעות בדיני ממון. כי זה הדין של התורה. האם 100 נשים יותר מרשימות משני אנשים ריקים ופוחזים, שהם לא עבריינים, אבל הם ריקים, ונשים צדיקות, מרים ויוחבד, יותר מרשימות בדברים שהן אומרות? כן. אבל להם אין דין נאמנות. לכן הדברים שלהם לא מעלים ולא מורידים. הנה, זו דוגמה טובה לזה שיש לי מצב שבו אם הייתי צריך לקבל מידע, אינפורמציה ברמה של מתי הלב שלי יותר שקט, הייתי מקבל ממרים ויוחבד ולא מהשני האנשים האלה. אבל אף על פי כן, כיוון שפה זה לא שאלה מה אני מתרשם, אלא אם יש דין נאמנות, אז אני הולך על פי הקריטרונים של תורה, ביחס לדין הנאמנות. עכשיו, למה התורה קבעת הקריטרונים באופן האלה? אז זה לא כרגע הסוגיה שלה. אבל זה ברור שככה התורה קבע. בסדר? אז לכן, זה לא שאלה של איזה רושם זה עושה עליי. יש כן מושג שהוא קשור לרושם, שהוא, לעניות דעתי, סניף של שווי ענף של חתיכת דיסור. אני אסביר. יש סוגיה במסכת קידושין. אנחנו יודעים שביחס לאיסור אישה לבעלה, ביחס לזנות, אז פה אנחנו צריכים בעיקרון שני עדים. הגמרא שם אומרת, מה קורה במקרה של עד אחד, שבא ואמר שהוא ראה את האישה שזינתה, אבל רק עד אחד, אם זה השני עדים, אז היה פה דין אמנות, והבעל היה צריך לנהוג הנהגת איסור דאורייתא. אבל זה רק עד אחד, אין לו דין אמנות, זה דבר שבערווה. אף על פי כן, רבא אומר, שאם הוא מאמין לו כבטרה, זאת אומרת, אם הבעל סומך על דבריו, אז הוא צריך לנהוג הנהגת איסור.
מה הפשר של הדבר הזה, שהוא מאמין לו כבטרי? אני חושב שזה סניף לשווי הנפשך כרדיסורה. זאת אומרת, הבעל רואה באדם הזה, בלי כרס דין אמנות שבתורה, אין לו דין אמנות שמחייב את הבעל לנהוג הנהגת אתר או הנהגת איסור, אין לו דין אמנות. אבל הוא מספק לו מידע, שבגלל שהבעל מכיר אותו וסומך עליו, הוא אמין בעיניו וכולו, אז מבחינת הבעל יש לו, מבחינתו, בעולם המושגים שלו, ידיעת האיסור. אבל זה לא דין אמנות, זה שווי הנפשי. כן, זאת אומרת, זה בהחלט כן יכול להיות דבר כזה. זאת אומרת, אם נחזור לנידון שלנו, אם הבעל יאמר, אני מאמין לה, אני סומך עליה, היא אישה הגונה, ושזה התחתנתי איתה, ואם היא אומרת שהיא זינתה ברצון, אז היא עשתה תשובה, והיא סומך עליה. בליבו הוא סומך עליה. אם זה כך, הוא לא חייב. אין לו דין אמנות, זאת אומרת, הוא לא חייב לנהוג על פיה. אין לה דין אמנות, כי זה מדובר לכאורה בענייני ערווה, שבשביל זה אנחנו צריכים שני עדים. אז אין לה דין אמנות שמחייב אותו לנהוג הנהגת איסור, אבל אם בליבו הוא בוטח בדבריה, אז פה יש פה סוג של שווי הנפש. זה כן יכול להיות. אם זה התכוונת, זה יכול להיות. אבל זה לא המושג דין אמנות, כמו שאמרנו. בסדר? אז בוא נחזור. אז לענייננו באופן פשוט, באיסור של תומעה לבעל, באשת ישראל, יש לנו פה מושג שאני קורא לו דבר שבערווה, לא אני, כן, ככה אנחנו קוראים, ככה הגמרא קוראת לו, דבר שבערווה, ואנחנו יודעים שבאופן עקרוני אנחנו נדרשים משני עדים באותו הקשר, כדי להגדיר איסור, ופה יש לנו רק עד אחד, לכן אין הדין אמנות. אבל, האם גם איסור באשת כהן, האם גם זה דין דבר שבערווה? ויש את כהן. האם גם זה דין דבר שבערווה? למה אני מתלבט? הרשת כהן נאסרת גם על ידי פעולה שהיא אונס. המצב הזה לא אוסר באשת ישראל. זה ודאי נובע כתוצאה מהדינים המיוחדים בכהנים. אולי האיסור באשת כהן באונס, זה איסור כמו שאר האיסורים, זה לא איסור ערווה, זה לא דין טומאה של עריות. מה נפקא מינה גדולה מאוד, כי אם זה דין כמו שאר האיסורים, אז בהחלט יכול להיות שהאישה הזאת תהיה נאמנת. כי זה כמו שאר דיני האיסורים. זה תלוי בתנאים של דין האחד מן המסורים. צריך להתבונן, האם התנאים קיימים במקרה שלנו? האם עד אחד נאמן באיסורים קיים בנסיבות שלנו? אבל אם אני לוקח את זה לקטגוריה של איסורים, כלומר, באשת כהן שנאסרת גם באונס, זה קטגוריה של דיני איסורים, לא קטגוריה של דיני ערווה, טומאה באשת ישראל על זנות ברצון, זה מוגדר חד משמעית דבר שבערווה. זה סוגיות מאוד מדי, גם סוגיה צנו אומרת, פורח. בהמשך, הגמרא אומרת, שהאיסור הזה הוא מסוג איסורי העריות, של ענייני דבר שבערווה. אבל האם זה נכון גם ביחס לאונס באשת כהן? יש פה עוד מקום להתבונן ביחס לאשת כהן. האם באשת כהן, האיסור, שאם אישה נאנסה, זה לא רק בגלל שעל ידי האונס היא נעשית זונה? כלומר, יש לנו דוגמה, אישה שהיא חללה. אישה שהיא חללה, זה אישה שנבעלה לאדם שהוא, שבמעשה האישות היה איסור כהונה. כמו לדוגמה, גרושה לכהן. אלמנה לכהן גדול. ביחס, במצב שהייתה ביאת אישות כזו, בין כהן לבין גרושה, האישה מתחללת, נעשית חללת. על אישה כזאת, התורה אומרת, אישה זונה וחללה לא ייקחו. מה זה זונה? אז יש בזה ויכוחים ברבותינו התנאים. אנחנו פוסקים שזונה לכהן, זה אישה שנבעלה בעילת איסור.
כן? לאו דווקא באיסורי כהונה. כלומר, אם האיסור שהיה בביאה זה מאיסורי כהונה, היא נעשית חללה, כמו גרושה לכהן, או אלמנה לכהן גדול. אבל אם זה היה איסור, כמו לדוגמה, אישה שנבעלה לממזר, שהממזר יש בו איסור בביאה, הוא פוסל אותה, את האישה לכהונה. הוא פוסל אותה, היא נעשית זונה לכהן. זה המושג זונה. זה קצת מתאה, כי כשהתורה אומרת זונה, זה נראה שהיא מתכוונת לאיזה אחת מופקרת. אבל זה לא. המופקרת הזאת, שהיא מופקרת עצמה לכל העולם, היא לא זונה לכהן. זה אולי קדשה. זה תלוי איך מסבירים את האיסור של קדשה. אבל זונה לכהן, זה הכוונה, אישה שנבעלה למישהו שפסולה. כן, לדוגמה, אם לדוגמה הייתה אישה ישראלית, שהיא נבעלה לגוי. כן, זה אחת שהיה לה חבר גוי, והיא נבעלה לגוי, היא הפסולה לכהן, לכל הכהנים, מצד זונה. כי גם גוי יש בזה בליית איסור. כן, אז אם היא נבעלה לגוי, לעבד, אם היא נבעלה לממזר, פוסל אותה בביאתו, כן? פוסל אותה זונה. עכשיו, למה אני אומר לכם את הדבר הזה? כי בואו נחזור לעניין שלנו, הרי גם בעניין שלנו לכאורה היה את אותו דבר, נכון? כלומר, היא אשת איש, שנבעלה, דרך אגב שאני אומר נבעלה, זה לא מתקבע רצון. הכוונה נבעלה אפילו באונס. אבל נניח, גוי אנס אישה ישראלית. האישה הזאת, מאותו אונס ואילך, לא הייתה אשת איש, אותה פנויה. מאותו אונס ואילך, היא נעשית זונה שאסורה לכהן. כן, פה אין הבדל בין רצון לאונס. עצם הביאה גורמת לה הגדרה של זונה. עכשיו, זה מוביל אותנו למחשבה גם פה. זאת אומרת, האם האשת איש, שכאשר היא נבעלה לאדם אחר, לפי שהיא נבעלה באונס, היא נאסרת לבעל, לכאורה יש פה את הנתונים לאיסור זונה. אז זה לא איזשהו איסור מיוחד שקשור לענייני הבעל ואשתו. זה עניין כללי, שהוא עשה זונה. אז אם כן, זה לכאורה תלוי בשאלה של מה היסוד לעניין של איסור זונה. כי אם איסור זונה זה כמו שאר האיסורים, אז אנחנו מצליחים עד אחד בזה. זאת אומרת, עד אחד ידוג לדוגמה, יעיד שהוא ראה שפלונית הפנויה נבעלה לגוי. אם אנחנו אומרים שיש פה דיני נאמנות כמו שאר האיסורים, אז מקרה כזה יספיק לו עד אחד. אני לא אומר שעד אחד בכלל נאמן טוב. אבל אם עד אחד נאמן באיסורים, והקטגוריה הזאת של זונה זה כשאר האיסורים, אז עד אחד יספיק כדי לסור אותו. אבל זה לא ברור. למה זה לא ברור? יכול להיות שזונה זה איסור שנקבע רק אחרי שיש מעמד לאישה כאישה זונה. והגדרת המעמד של האישה כאישה זונה, אני צריך משלו שני עדים. תראו מאיפה המצאתי את זה, אני תכף אסביר, אבל קודם כל אני רוצה להסביר את ההבדל בין זה לבין הדבר הראשון. כן? בואו ניקח את האישור זונה שאנחנו מכירים, גוי שבעל ישראלית פנויה, עשה זונה. זה הלכה הפסוקה, אתה עושה בשולחן ערוך. האם דווקא שני עדים שהעידו שנבעלה, או אפילו עד אחד? זה ההתלבטות שלנו. אם אנחנו אומרים שאנחנו דנים פה על איסור, כמו כל איסורי תורה, אז אנחנו בעצם צריכים לדון האם עד אחד נאמן בנסיבות כאלו, כי בעיקרון עד אחד נאמן באיסורים. עכשיו, למה יש מקום לדון עם עד אחד נאמן? כי זה תלוי. הרי פה יש לך חזקת אתר. האם עד אחד שלא ביד הוא נאמן להעיד על האיסור גם במקום שיש חזקת אתר? לפי רוב רבותינו הראשונים אין דין נאמנות כזה. כי עד אחד נאמן כשיש חזקת, לאסור כשיש חזקת אתר רק שביד. אבל בוא נניח שיש לו דין נאמנות עד אחד בסירום, יש כאלה ראשונים שאומרים שעד אחד נאמן בכל מקרה, אז הוא יהיה נאמן להחזיק לנו את האיסור במקרה הזה. וכמו שהוא מעיד על חתיכה שהיא חלב, גם פה הוא מעיד על זה שהאישה הזאת היא זונה, הוא מעיד על האירוע, ועל ידי זה אנחנו יודעים שיש פה איסור זונה. אבל יש מקום לומר שבכלל זה לא נכנס לקטגוריה של עד אחד. למה? כיוון שאיסור זונה הוא איסור שהוא תלוי במעמד של האישה. כלומר, יש לנו אישה שיש לה מעמד של חללה, אישה שיש לה מעמד של זונה, אישה שיש לה מעמד של כשרה,
וכשאנחנו דנים על מעמד של אדם, אנחנו נדרשים לשני עדים. זה כבר לא קטגוריה רגילה של איסורים. ואני אביא לכם דוגמה לדבר הזה. אתם יודעים שיש לנו הלכה שאסור להשית רשע עד. כלומר, אסור לבית הדין לפסוק על בסיס עדות של רשע. זה מה שנקרא שרשע פסול עדות. מה זה רשע? רשע זה אדם שעשה עבירה. כלומר, דוגמה, אדם שנסע בשבת ברכב, הוא עשה עבירה במזיד, מודע לזה שזה שבת, אין פה תירוצים, הוא נפסל לעדות מרגע שהוא עשה את העבירה. כדי לפסול את האדם לעדות, לכאורה, הרי מדובר פה בעניינים של איסור שמוטל על בית דין, שלא לקבל עדות של רשע, לכאורה היה מספיק שיהיה לנו עד אחד. בכל אופן, אנחנו אומרים שאנחנו נדרשים לשני עדים. אין שום אפשרות לפסול אדם בשום הקשר על בסיס עד אחד. אנחנו צריכים שני עדים. כלומר ששני עדים יעידו שעושה את העבירה, בדוגמה שהבאנו, עבירת שבת. למה צריכים שני עדים? הרי אם הנפקמינה היא בשאלה אם בית דין אסור להם לקבל את העדות שלו או לא, אז זה נפקמינה כמו לאיסור ואינטר, זה כמו השאלה אם מותר לאכול את החתיכה או אסור לאכול את החתיכה. אז למה זה חל משמעית ברור, בלי שום פיקפוק שצריך שני עדים להעיד עליו? התשובה היא, כי הוא נפסל, אסור לקבל את עדותו רק אחרי שהוא הוגדר כרשע. אנחנו דנים על המעמד שלו, האם אותו אדם הוא רשע או לא. כשאנחנו דנים על המעמד של האדם, אנחנו נדרשים לשני עדים. דרך אגב, למה? הסיבה היא, כשאנחנו דנים אדם, אנחנו צריכים שני עדים. כך אנחנו רואים בדיני מלכות, כך אנחנו רואים בדיני מיתת בית דין, בדיני עונשים שבתורה, כשאנחנו דנים את האדם, אנחנו דנים על בסיס שני עדים. וככה גם פה, כשאנחנו דנים את המעמד של האדם, אנחנו נצרכים לשני עדים. כן. האם חזקה תועיל במקרה הזה? האדם מוחזק כרשע, אדם מוחזק כמחלל שבת, אבל אין עדים בפועל שהגיעו לבית דין. אז מה זה מוחזק? יש שמועה? יודעים, האדם הזה רשע. מי זה יודעים? העולם יש שמועה עליו? לא. יש שמועה. זאת אומרת, אתה דיין, ועכשיו אתה אומר, אני אף פעם לא באו ופסלו את אותו אדם, והעידו שהוא חלל שבת, אף אחד לא ראה אותו חלל שבת, שמועה עליו שהוא חלל שבת. השמועה היא לא פוסלת. הוא יכול עכשיו מגיע, הוא משמש כעד, והעדות הזאת עוברת חלק למרות שהעולם מחזיק אותו כרשע? יכול להיות שבית הדין בגלל זה, מחמת, נקרא לזה, החובה שלהם, לבדוק שהדין הוא דין אמת וכולו, אז הם יעקבו את ה... אבל הוא לא פסול. כלומר, אם יקבלו את העדות שלו, אם יקבלו, נניח, בית דין שלא ידוע על השמועות, קיבלו את העדות שלו, אז זה ברור שיצטרכו לדון על פי העדות שלו. יהיו מחויבים, דרך אגב, לבית הדין אין רשות לדון על פי עדים. יש להם חובה לדון על פי עדים. זה לא אופציה של בית דין, זה חובה של בית דין. כלומר, כשיש עדים, בית הדין מחויבים לדון על פי עדים. אם יש עדים, כלומר שעברו את הקריטריונים של מה שאמרה תורה, בית הדין חייבים לדון על פי עדים. אבל בית הדין של דיין מרומן, לא שהוא יודע שמשקרים, הוא לא יכול להוכיח את זה. זה משהו אחר. זה בגלל שיש גם עניין של חובת בית דין, להוציא את הצדק לאור וכו'. אז בזה, כשאני עושה את השקלול, אז בית הדין, נקרא לזה, צריכים לעשות שבע, אל תעשה. אבל זה לא סותר את מה שאנחנו רואים, שבעיקרון יש להם מחויבות לדון על פי עדים. בסדר? יש לה בסרטה, הופכת להיות הסרטה. ברגע שעשת מעשה האישות. יש עדים, אבל אין את זה. גם אם אין עדים. הסרטה נאסרת מעצם מעשה האישות. דרך אגב, גם אדם לגבי פסול, מדין רשע, בעצם מעשה העבירה, גם לפני שבאו לה בעדים. כן? עצם מעשה העבירה פוסל אותו. כל זמן שלא עבור עדים, אנחנו לא נוכל לפסול את העדות שלו. זה יוצר קצת סיבוך ההגדרה הזאת, אבל מכל מקום זה האמת. הוא פסול משמעת מעשה עבירה, מה? הבעל כרגע לא יודע. הבעל לא יודע, אז הבעל הולך על פי כללי האיסור והיתר שבתורה. זאת אומרת, אם יש לו הלכה שאומרת שכל זמן שאין לך ידיעה, אז אתה נוהג הנהגת יתר, אתה רשאי לנהוג הנהגת יתר, אז אתה נוהג הנהגת יתר. בסדר, זה על פי כללים... שקבע התורה, איך אדם מניק את עצמו במצבים שיש לו חסרון ידיעה. בסדר, בוא נתקדם, נחזור לעניין שלנו. רק באשת כהן אני מתלבט. זאת אומרת, באשת ישראל,
ברור שיש פה גם עניין של זונה לכהן. לשאר, נגיד, הוא ישראלי, אבל אם היא תתעלמין ממנו, אז אם הוא ימות, אז היא תהיה בעיקרון מותרת לכהנים, אבל בגלל שהיא זינתה ברצון תחת הבעל שלה, היא הוגדרה כזונה. אבל פה אני לא דן כרגע על ההשלכה העתידית הזאת, אני דן כרגע בינה לבין בעלה, לכן באשת ישראל מבחינתי, תומעה לבעל, זה איסור עריות שצריכים שלא שני עדים. אבל באשת כהן, שזה דין מיוחד, זה לא הדין של התומעה הרגיל, פה גם באונס זה קיים, אז פה יש מקום להתלבא. האם כלפי הבעל שלה, כרגע שאנחנו דנים, זה, אני מתייחס לזה כמו דין תומעה, שמצריך שני עדים כדין דבר שבערווה, כן, זה כמו סניף של העניין של הערווה, של תומעה באשת ישראל, יש סניף שבאשת כהן זה גם באונס, ואז אני צריך בשביל זה שני עדים, בשביל האיסור הזה, או שלא, זה דין מיוחד בכהנים, זה לא דין, זה נוגע להגדרת האישה כזונה, ורק אחרי שהיא מוגדרת כזונה, אז יש לנו את הדין של האיסור כלפי הבעל הכהן, אז יצטרך פה שני עדים, כי אני דן על המעמד שלה. כן, אז יש לנו ספק ספק על חומרה כזה, זאת אומרת, אולי זה דין הרעיות, ובגלל זה אני צריך שני עדים, וגם אם תמצי לומר שזה לא דין הרעיות, יכול להיות שאני צריך איזה שני עדים, כי הדין של האיסור הוא תלוי בקביעה שהיא זונה, דיינו במעמד שלה. וזה אני צריך שני עדים, כי זה מעמד של אדם. בסדר? זה יש לנו לבטים. אני לא יודע, בכל זה אני לא יודע כרגע להכריע, אני רק אומר את הצדדים שאפשר לומר פה, אז אני מסכם. שלוש אפשרויות שלנו ביחס לאשת כהן. אפשרות אחת, דין איסורים כמו כל דיני איסור שבתורה. אפשרות שנייה, דין ערווה שצריך שני עדים. אפשרות שלישית, זה דין זונה שמצריך שני עדים מחמת מעמד האישה, ובתוך כך יש לה איסור. זה שלוש אפשרויות השני. באשת ישראל, כשאני דן בהשלכה כלפי הבעל, זה הנידון שלנו, זה ודאי חל משמעית דין ערווה, כתוב בגמרא המפורש. אז בואו נתייחס לאשת ישראל הזה, נעזור כרגע את אשת כהן, זה קצת מסובך בשבילנו, נתייחס לאשת ישראל, האם האישה נאמנת לומר שהיא אסורה? הבעל יש לו ספק ספקה, נכון? או ספק אחד, אם זה פחותה מגיל שלוש. אבל לא ניקח את הספק ספקה. והיא באה ואומרת, אני אסורה. האם יש לה דין אמנות? אז בפשוט נראה שאין לה דין אמנות. יפה. שווה הנפשה. יש מקום לדון. מסתבר שכן יהיה. בעיקרון. תכף נסביר למה אני אומר בעיקרון. אבל בעיקרון כן. בצדק, כלפי עצמה. אבל לא כלפיו. שווה הנפשה, כשהיא תבוא ותאמר, באשת ישראל, שיש לנו ספק ספקה, והיא באה ואומרת, אני זיניתי ברצון תחתיו, שווה הנפשה, יהיה פה. למרות שאין הדין אמנות אובייקטיבי, כי רק עד אחד. כן? עכשיו, למה אמרתי בערבון מוגבל? יש משנה במסכת נדרים דף צדיק, משנה מפורסמת. המשנה אומרת ככה, שבראשונה יאמרו, בראשונה אמרו, היומרים, שלוש נשים יוצאות ונוטות כתובה. האומרת מאה אני לך, האומרת השמיים ביני לבנך, ונטולה אני מן היהודים. חזרו לומר, האומרת מאה אני לך, תביא ראיה לדבריה. לענייננו, עזבו את הנטולה מהיהודים, ועזבו את השמיים ביני לבנך, בואו ניקח את התמאה אני לך. תמאה אני לך זה בדיוק המדיון שלנו. שאישה באה ואומרת לבעל שהיא תמיה, כלומר היא זינתה ברצון, אם מדובר באשת ישראל. היא אומרת, אני זיניתי ברצון. אומרת המשנה בנדרים דף צדי, יש לנו בעניין הזה בשאלת הנאמנות שלה, משנה ראשונה ומשנה אחרונה. משנה ראשונה אמרו שהיא נאמנת. משנה אחרונה אמרו שהיא איננה נאמנת. למה? חוששים שמא עיניה נתנה באחר.
זאת אומרת, אם תאפשר לה את הדין נאמנות, יש לאישה פתח, אם נמאס לה מהבעל שלה, היא תבוא ותאמר, תשמעה אני לך, זאת אומרת, זיניתי עם מישהו ברצון, והוא יצטרך לגרש אותה. אומנם היא לא תקבל כתובה, אבל זה פתח פשוט, איך להיפטר מהנישואים ולהכריח את הבעל לגרש אותה. אומנם בראשונה האמינו לה. למה בראשונה האמינו לה? הרי זה דבר שבערבה. כשהיא באה ואומרת זיניתי ברצון. אז באופן פשוט, הנאמנות בראשונה הייתה מצד שווה הנפשך תכף לאיסורה. אלא דין נאמנות אובייקטיבי, וככה ראשונים שם אומרים, שם נפשך תכף לאיסורה, או דין נאמנות מדרבנן, שחכמים חששו לדבריה. מדאורייתא, מה שחששו לענייננו, היא לא נאמנת. אובייקטיבית, כי אין לה דין נאמנות, יש לה שווה הנפשך. זו שאלה, מה קרה עם השווה הנפשך במשנה האחרונה? הרי היא באה ואופרת, אני אסורה, מה אנחנו אומרים לה? תביא ראי לדבריי, זאת אומרת, שמה? אבל היא אומרת, אני יודעת שאני אסורה. אז אנחנו אחרים... מה? למה? מה זאת אומרת, לא? אדם יודע שזה אסור, מה זאת אומרת חזקה? חזקה זה קשור לעולם, למי שלא יודע, היא אומרת, אני יודעת שאני אסורה. שאלה. שאלה גדולה, יש לה השלכות עצומות, גם היום, ביחס לכל מיני מקרים של זנות. יש מהם סכסוך בין איש לאשתו, והיא רוצה כבר את הגירושים. היא מגיעה לבית הדין, אומרת, יש לי חבר, ואני זיניתי ברצון. זה בדיוק הדין של המשנה הזאת. מה כתוב במשנה האחרונה? שלא לא, לא, לא מאמינים לה. ואז מה אנחנו אומרים לה? תמשיכי לחיות עם הבעל. אבל לפי דבריה, היא עוברת בכל רגע על איסור, אז איך אנחנו כבית דין יכולים לאפשר דבר כזה? יש פה שם ונפשר. טוב, שאלה, אבל זה לא הדיון שלו, זה שאלה מעניינת ביותר, היא קשורה לשם ונפשר, כן, אבל זה לא הסוגיה שלנו. למה אתה בממון היא שם ונפשר, כן עוזר? שם ונפשר בממון? זה אמר שהיא לא תקבל מגרשת, לא, זה לא שם, זה הודעת בעל דין. היא מודעת שלא מדעת הכתיבה. היא לא שם נפשת, זה יודעת מדהים. אישה שאומרת, זיניתי ברצון, לא מגיע לה כתובה. ואף אחד לא ידע את הדבר הזה, כי מי שזינתה ברצון, כנסו את החכמים ולא מקבל כתובה. בסדר, בואו נקדם לענייננו. כן, אני חוזר לעניין שלנו. יוצא לפי זה שלמשנה האחרונה, כשהיא אומרת, תמאה אני לך, לא סומכים על דבריה. אז לענייננו יוצא, שבאשת ישראל, כשלבעל יש ספק ספיקה, האישה לא תהיה נאמנת לומר, תמאה אני לך. כן, הדין נאמנות אובייקטיבי, כי זה דבר שבערבה. וביחס לשאלה של שווה הנפשה, או נאמנות רבנן וכולו, רואים שלמשנה האחרונה אין דבר כזה. בסדר? אחר הדברים האלה, אחרי כל מה שאמרנו עד עכשיו, יוצא שכל מה שנותר לנו לדון, ביחס לתגובת האישה, זה במקרה השני. שהאישה מוסיפה מידע ליתרה. כן, אם אני מסכם את מה שאמרנו, יוצא ככה. כשהאישה היא מכחישה, כמו במצב הראשון, היא אומרת פתח סתום, לא רלוונטי, כי כלפיו ישב והנפשי, הוא ימשיך לנהוג שב והנפשי. ודאי בספק ספק על היתרה, ודאי שהוא ימשיך לנהוג ספק ספק על היתרה. במצב השני, שהיא מוסיפה מידע ליתרה, הוא קטץ, אני תחתיך, או שהיא אומרת, נאנסתי תחתיך, זאת אומרת, זה לא היה תחתיו, לא משנה כרגע מה המיטה שהיא מוסיפה, פה יש מקום לדון, אם יש לו דין אמנות, במצב השלישי והרביעי, שזה שתיקות, זה תלוי איך נדון את השתיקות, אם שתיקה זה לא מעלה ולא מוריד, אז היא לא מעלה ולא מורידה, אם שתיקה זה כמו דעה, זה כמו המצב החמישי, שהיא מספקת מידע לאיסורה. מה קורה כשהיא מספקת מידע לאיסורה שלא ידוע לבעל? ראינו, שבאשת ישראל אין הדין אמנות, לא מדאורייתא וגם לא החשבונות האלו, זה לפי המשנה האחרונה של נדרים צדי, ששם המשנה אומרת שחזרו לומר, תביא ראה לדבריה. מה קורה כשהיא אומרת מאה אני לך ומדובר באשת כהן, זה תלוי בחשבונות שעשים, האם יש לה דין אמנות של איסורים או אין לה דין אמנות של איסורים וכו'. בסדר זה, השארנו את זה בינתיים בהתלבטות. יוצא שהמקרה שברור לנו שאנחנו צריכים לדון מה קורה ביחס לתגובת האישה, זה המקרה השני, שהאישה מוסיפה מידע
לתרה. בסדר, עכשיו אני רוצה לראות לכם שכל רבותינו הראשונים עשו את החשבון שאנחנו אומרים. כולם כשהם דנים מה קורה עם תגובת האישה, הם מתייחסים רק למצב הזה. אני אקרא לכם לדוגמה, כמה מילים מהראש. הראש אומר את המילים הבאות. ועד דאמר נאמן, זה הראש סימן קטן נתחץ אצלנו, דאמר דנאמן נוסרה עליו, אנו במחישתו, ואומרת שבתולה הייתה, או בשותקת. מצב ראשון, או מצב שלישי רביעי, כן? שם יש את הדין של הסוגיה. אבל אם אמרה אמת שפיתחה פתוח ונאנסה תחתיו, דיינו המצב השני, אומר הראש, פה יש לה, יש לה דון, האם היא נאמנת או לא. נכון? ממש עשה את החשבון שעשינו. הוא העלה את המצבים האפשריים. כלומר, במצב שהיא מרחישה כמו מצב ראשון, או מצב שהיא שותקת, במצב כזה אנחנו משאירים את הדין כמו שהוא. במצב שהיא מוסיפה מידע להתרה, יש מקום לדון. אותו דבר גם בידוק הרשב"א. ועד רבי אלעזר, דאסר באשת כהן, אינה מבקטה לבת ישראל, דווקא במרחשת, אותה לבטלה של מן ולתי, היא משותקת. דיו ברי, אבל מודה וטוען שבנסה כל שנרסה, אינה מבקטה נוקצה צעני, נאמנת. זאת אומרת, מוסיפה מידע להתרה, יש מקום לדון, והוא מכריע של האמת. הראש בזה גוף על דן. בסדר? אז ברוך השם, אנחנו בכיוון. עכשיו אנחנו ננסה להבין מה אומרים רבותינו הראשונים. אבל לפני שאנחנו רואים מה הם אומרים, אנחנו נחשוב מסברה. בואו ניקח את הדוגמה שהאיש הזה בא ומספר שהאישה באשת כהן, והוא מספר שהאישה פתחה פתוח, והיא באה ואומרת נכון, הפתח הוא פתוח, אבל זה היה לא תחתיך. או אני מוקט עץ, מוסיפה מידע שלא ידוע לבעל. מה אתם אומרים, נאמנת או לא נאמנת? מה צריך לחשוב פה? האם יש לה דין אמנות, נכון? זאת אומרת, אנחנו רוצים בעצם להוציא את הבעל מהספק איסור שמוטל עליו. על הבעל מוטל דין דאורייתא של ספק איסור. כלומר, מצד השווה נפשי, כן? אנחנו לא יודעים, אבל הוא מוטל עליו להניג הנהגת ספק איסור מדין ספק דאורייתא לחומרא. נכון? האישה עכשיו מוסיפה מידע שלא ידוע לבעל, ואומרת, אני מותרת. היא אומרת, אני מוקט עץ. מוסיפה מידע שלא ידוע לו, ואומרת שאני מותרת. האם יש לה דין אמנות? כן. למה שלא נשאר פשוט אם הבעל מאמין לה או לא? מה זה יעזור שיאמין לה? כי כל העניין שנעשה זה בגלל שהוא מאמין שהיא אסורה. לא זה שהוא מאמין שהיא אסורה. כל העניין שנעשה בגלל שהוא יודע שהיא אסורה. לא, אז אם עכשיו הוא יודע שהיא לא אסורה. הוא לא יודע, אם היא לדין אמנות אז הוא לא יודע. עוד פעם. עוד פעם. אם אין לדין אמנות כלפיו אז הוא לא יודע. כשהוא אמר הפתח פתוח זה ידיעה עצמית. זה ידיעה שלו, ידיעת ידי. זה כמו שאמרנו, כל התורה בנויה על הידיעות של האדם מה שהוא יודע. עכשיו, כשאני מקבל מידע מגורם אחר, אני צריך לבחון האם כלפי אותו גורם, יש לגורם הזה כלפי דין אמנות. אם אין לה דין אמנות, הדברים שלה לא רלוונטיים. זה מה שאנחנו צריכים לבדוק. מסכימים איתי? בכל דבר זה ככה. פשוט. אם לדוגמה, אדם יש לו ספק. ספק אם החתיכה הזאת חלב עולה. מה הדין? מה הוא צריך להניג? מה הוא צריך להניג? איסור, ואם הוא אוכל תחצי הצפק חלב, מה הדין? הוא יביא שם תלוי. עכשיו בא בן אדם, אומר לו, לפני שהוא אוכל את החתיכה, אומר לו, החתיכה הזאת היא שומן. מה הדין? מותר לו לאכול את החתיכה? מה אתם אומרים? כן. כן או לא? מי שאומר כן, אז למה? יפה. מה אמרתם? את המילים, עד אחד נאמן ביסורים. זאת אומרת, אתם אומרים ככה, נכון שלך יש ספק, אבל אותו אדם, יש לו דין אמנות, כי מדובר פה בענייני איסורים, וכיוון שכך, אתה יכול לסמוך על דבריו. כי יש לו דין אמנות, אבל אתם צריכים את הדין אמנות הזה. נניח במצבים שאין דין אמנות, כמו לדוגמה, יש שפכם פירות שכתפו אותם מהעץ. אתם יודעים בוודאות שהם נקטפו מהעץ, כי הם נמצאים תחת העץ, אבל אתם לא יודעים אם יסרו אותם או לא. בא השכן, לא בעל הפירות, בא השכן, אומר, יכול לאכול. כי בעל הבית יסר. מותר לאכול או אסור לאכול? אסור מותר. אז התשובה היא, זה תלוי בדין אמנות של אחד ביסורים. נכון? פה יש את חזק איסורה, וזה השכן, אז לא בידו. אז מי שאומר שמתחזק איסורה לא בידו, עד אחד לא נאמן, אז אתה צריך להניק על הגעת איסור. הוא לא נאמן. גם אם זה משה רבינו במקרה השכן.
זה לא משנה. אם אין לו דין אמנות, זה לא משנה. גם אם אתה מוכן למכור את עצמך לעבד, אם הוא משקר. אין לך, אין לו דין אמנות, אתה לא יכול לסמוך עליו. לא משנה מי זה לא יהיה. אבל איך אתה יודע שזה אסור? אתה יודע בסיס הידיעה העצמית שלך. אז גם אם הידיעה היסודית של האדם היא הידיעה העצמית שלו, וכרגע הוא צריך מידע נוסף, שהוא לא יודע את זה מכוח עצמו, אלא מכוח אדם אחר, אנחנו נדרשים לדין אמנות. והנה אם לאותו אדם דין אמנות, אז אין דין אמנות. אז אין פה כלום. לא משנה מי זה יהיה אותו אדם. אם יבואו שני עדים, שני עדים ודאי שדין אמנות. אבל זה לא יהיה משה ואהרון. כלומר, אם השכנים שלך זה משה ואהרון, זה נשאר אסור. אם זה יהיה משה ויהושע, אז זה מותר. בסדר? בקיצור, פשוט. אז גם פה, בעניין שלנו, הרי הוא, מבחינת הידיעות שלו, יש לו ספק דאורייתא, נכון? ויש את כהן, או בפחותה בגיל 3. אז עכשיו, כשבאה האישה ואומרת, אני מותרת, אנחנו צריכים לדון אם יש לה דין אמנות. אם יש לה דין אמנות, מצוין, אם יש לה דין אמנות, נגמר העניין. מה אתם אומרים, יש לה דין אמנות או לא? תיקחו באשת ישראל. הספק שלנו זה באונס וברצון, ספק דאורייתא, באיסורי, איזה איסור זה? ערווה. האם יש דין אמנות לעד אחד באיסורי ערווה? להתיר את הספק? לכאורה לא. אז האישה לא צריכה להיות נאמנת. חשבון פשוט. עכשיו בואו תראו קצת ראשי פרקים מהדיון בראש. אני לא אכנס כל הנפתולים של הדיון בראש, אבל רק ראשי פרקים של הדיון. הראש בתחילת דבריו מביא את רבנו יונה. הוא מביא כך, ועד אמר דמיין עושה עליו, היינו במחישתו, ואומרת שבתולה הייתה בשותקת, אבל אם אמרה האמת שפתחה פתוח ונאנסה תחתיו, באשת ישראל, נאמנת ומותרת לו. הוא מדבר בדיוק על מקרה שלנו. נאמנת ומותרת לו. קודם כל ראיתם את המילים נאמנת? נאמנת הכוונה, יש לה סמכות של דין אמנות, והיא, מתוך מה שהיא אמרה, היא גורמת לו היתר. הוא עד עכשיו היה צריך להניק ספק, כן, מותרת לו, זה לא הכוונה שהיא יודעת שהיא מותרת, לכן היא מותרת מבחינתה, אלא הכוונה מותרת לו, הכוונה גם לא נעשה פה היתר. זאת אומרת, היא נאמנת להוסיף לו את המידע הזה, כדי שהספק יהפך להיות היתר. טוב, הלאה. הנימוק פה מעניין. מפני שהיא טוענת טענת ברי, והוא טוען טענת שמה, שאינו יודע אם באונס אם ברצון, וברי ושמה, ברי עדיף. אני כשראיתי זה שפשפתי את העיניים, אמרתי, תשמע, אתה קורא פה את מה שכתוב? מפני שהיא טוענת טענת ברי, והוא טוען טענת שמה, וברי ושמה ברי. תגיד לי, המושג הזה, ברי ושמה, מאיפה הוא לקוח המושג הזה? הוא לקוח מדיני הממונות. אני לא יודע, זה המושג שאני מכיר, ברי ושמה. ברי ושמה הקלאסי. אדם אומר לחברו, מנה לבידך. והשני אומר, אני לא זוכר. נחלקו בזה. רבותינו המוראים, האם צריך לשלם לו או לא? האם אומרים ברי ושמה ברי עדיף, או שלא אומרים על ברי ושמה ברי עדיף? המושג ברי ושמה הוא לקוח מדיני הממונות, מעולם הממונות. אז תראי לכם ככה, בהתחלה מה שחשבתי, שזה ביטוי מושאל. כן, אני צריך להגיד, הוא לא יודע, והיא יודעת, אז זה לא חזיתית, שהיא אומרת הפתח סתום, והוא אומר הפתח פתוח, שאז כבר ברור שהיא לא נאמנת. אבל פה, כיוון שהוא לא יודע, והיא יודעת, אז אפשר להאמינה, כי היא מוסיפה לו מידע. זה מה שבהתחלה חשבתי, אני אומר, בשיא הרצינות, לא בשביל הדרמטיות. זה לא שחשבתי, אלא מה? אחרי כמה שורות בראש, אני רואה שפשוט הוא נכנס לכל הפרטים, כן? לכל הפרטים של דין ברי ושמה. ברי גרוע, ברי טוב, שמה טוב, שמה גרוע. ממש ככה, כל החילוקי דינים של דיני טענות. בהתחלה לא היה נראה לו לקבל את הדברים של הרבנו יונה, אבל למה לא היה נראה לו? לא מבין מה שאמרתי, שמה, זה עולם אחר, מה אתה מבין פה ברי ושמה? זה לא קשור, אנחנו לא מבין פה בדיני טוען ונטען. אלא
הוא אומר, תשמע, זה לא מתאים לדיני הטענות שאתה אומר, כי בדיני הטענות, כשיש לנו ברי טוב ושם הגרוע, אז לא אומרים, ופה זה ברי, כן, גרוע, שיודעת שאינו יכול להכחישה, לא נכנס כרגע לחשבונות הטענות האלה. זה דיון שאנחנו מדברים עליו בפני עצמו, כשאנחנו נגיע לסוגיה של ברי ושם הבמונות, פה בפרק ראשון, לא צריך פרק שני בשביל זה. אבל הוא אומר, מי הוא נראה לי כאם דבריהם, מהי שהייתה מעוברת לקמן, דלים לרשבק ברי ומר שיראו בר וכו' וכו', הוא אומר, אני מסכים בסוף, יש לי ראייה למה שאמר רבי יונה. טוב, הגדיל עוד יותר ממנו, זה הרשבה, ובואו תראו עד כמה הרשבה לקח את זה לדיני הטענות. אז בהתחלה גם כן הוא מתחיל וזה שהיא נאמנת, דעה כמה לקרבן ועוזר לא ממסי שעה ולא ממסי לביטולים וכו' וכו'. אחר כך הוא מביא כך. ומה שהעמידו בירושלמי, זה אחרי הרבה הרבה דברים ברשב"א. אני אקרא לכם רק משפט כדי שתראו לאן הוא הלך עם הדיני טענות האלה. ומה שהעמידו בירושלמי עד הרבי אלעזר בשותקת, הנה ממרחשת, כמו שכתבתי למעלה, צריכה לעיון בשותקת. הוא אומר, אני לא מבין למה בשותקת, אז הדין יהיה שהוא צריך להניג הנהגת ספק. זאת אומרת, רק בואו נתאר את הסיטואציה. הוא אומר, פתח פתוח מצאתי, מדובר באש ישראל ספק, בואו נספק ברצון. איש שותקת. אומר הרשב"א, אני לא מבין למה הוא צריך להניג הנהגת ספק איסור. זה לכאורה הקלאסי שהוא יניג הנהגת ספק איסור, כי היא לא מספקת לו שום מידע. מקסימום השתיקה שלה רק מוסיפה עוד יותר שמן המדורה. אבל אומר הרשב"א, למה לדעתו במקרה הזה, היא צריכה להיות מותרת, לפרק לא נערות, משמע של רבן גמליאל, טוענים לה, משום פתח פיך לילמו. זה מה זה מושג פתח פיך לילם? פתח פיך לילם זה מושג קלאסי של דיני ממונות. כשמגיע אדם לבית דין, והוא לא יודע לטעון, נניח מגיע איזה חרש לבית דין, אין לו יכולת. אז פה יש דבר כזה שבית הדין הופכים להיות לו לפה. זאת אומרת, יש מישהו נגדו שטוען טענות בדיבורים חוצבי להבות, אבל האילם הזה מסכן, אין לו שום אפשרות לבטא את עצמו. אז בית הדין נעשים לו לפה, והם מציגים טענות בשמו. עצם הרעיון שמישהו יציג טענות בשם מישהו אחר כשאין לו שום מושג, זה גם איזשהו משהו מוזר ביותר. אבל מה הקשר בין זה לבין הנידון שלנו? תראו, הרשב"א, עד כדי כך זה פשוט לא, שהוא אומר שבשותקת, שותקת, היא לא מספקת שום מידע. צריך להתיר פה. למה פתח פיך לעיניהם? אתם מבינים? עד כמה זה מוזר הדבר הזה? שהוא לקח ממש את המושגים של דיני טוען ולטען, הוא אומר, אני מיישם אותם פה. זה בדיוק כאן סיבות ליישם פה דיני טוען ונטען. אבל אני שואל, מאיפה בכלל ראינו פה קשר לדיני טוען ונטען? אנחנו פה דנים בשאלות איסור והיתר, בשאלה מה היה במציאות. ואם משום מה אין לדין אמנות ביחס למציאות, כי אין לדין של שני עדים, היא רק עד אחד, לא משנה, יש לה כל מיני סיבות למה אני פוסל אותה. איך הבאת פה את דין טוען ונטען? מה הוא רלוונטי דין טוען ונטען בעניין שלנו? והרשב"א הגדיל עוד עד כדי שהוא מקשה על הירושלמי ואומר, מה, יש פה פתח פיך לאילם, אני לא מבין את הירושלמי. תבינו רק את האבסורד, היא לא אומרת מילה. הוא מבחינתו, יש לו פתח פתוח, הוא צריך להניג הנהגת ספק איסור, היא לא אומרת מילה, פתח פיך לאילם, אנחנו נתיר לו. מה נתיר לו? הוא אומר לכם, יש לנו ספק דורייתא. האיש הזה אומר, יש לי ספק דורייתא. אתם רואים, זה דבר מוזר. הוא אומר, פתח פתוח מצאתי. הרי אתם לא מפקפקים בזה שהפתח הוא פתוח. אין פה ויכוח. הפתח הוא פתוח. הרי היא לא אומרת לכם שום דבר. עכשיו, מדובר באש ישראל פחות בגיל 3, יש פה רק ספק אחד. ספק או נספק רצון. אז מה בית דין אומרים? תשמע, איש עותקת? בסדר? אז אנחנו יהיה לנו פה, ואנחנו נגיד לך שזה קרה באונס.
לא, יפלו, טיפול התקרה עליו, מרוב תימאון. מאיפה הבאתם את הדבר הזה? אבל זה מה שאמר הרשב"א. אבל אני רוצה להוסיף עוד קצת שמן למדורה הזאת, מאמצע הדברים של הרשב"א. עכשיו תראו, כשהוא מסביר למה, אני חוזר למקרה שהיא מספקת מידע ליתרה, כשהוא מסביר למה בכל אופן היא תהיה נאמנת, הוא אומר את המילים הבאות. הרי כחתיכה, ספק חלק, אנחנו באשת ישראל, חודה מגיד שלוש, שיש לנו ספק או לספק רצון, והיא אומרת שזה היה באונס, אומר הרשב"א שהיא נאמנת. למה? והרי כחתיכה ספק חלף ספק שומן, דעד אחד נאמן עליה. ואף על פי שזו עדות אישה בגופה, אמרינא דנאמנת כי היא בוראת לקמן, זו עדות שהאישה קשרה לה, כלומר לעצמה. זאת אומרת, מה הרשב"א אומר, לכאורה, במשפט הזה שעכשיו קראתי, שסיבת הנאמנות של האישה כאשר היא אומרת שזה היה באונס, כי זה כמו דין עד אחד ביסורים. ספק חלב, ספק שומן, ובא עד אחד ואומר זה שומן וזה נאמן. אז אומר הרשב"א, זהו הדין כאן. ספק באונס, ספק ברצון, והיא באה ואומרת זה היה ברצון, אז היא נאמנת. כמו עד אחד ביסורים. אז אני לא מבין. הרשב"א התחיל מזה שיש בזה דיני טוען ונטען, ועד כדי כך הולך עם זה קיצוני, שגם פתח פיך לאילם הוא הכניס פה לסיפור, שזה ודאי רק בדיני הטענות, וכשהוא מסביר למה יש לה דין אמנות, אז הוא אומר כי זה כמו ספק חלס ספק שומן, ויש פה דין אמנות של עד אחד ביסורי. בוא נעזוב את השאלה, הרי סוף סוף זה דבר שבערווה, זה לא עד אחד ביסורי, זה לא חלס ספק שומן, זה דיני הראיות. הדבר הזה, תומה לבעל, ישראל, זה ודאי דין העריות, ככה כבר עומד פה בדפתר. אז בוא נעזוב את זה. אבל הוא סותר את עצמו מיני ווה, פעם אחת הוא אומר שזה דיני הטענות, פעם שנייה הוא אומר שזה דיני נאמנות, כמו דין ביסורים. טוב, כדי להתחיל לסבר את האוזן, היום אנחנו לא נסיים את העניין, למרות שעכשיו שכבר נסיים את זה, אבל מה נעשה? אני רוצה רק קודם כל קצת לחדד את ההבדל בין דיני טענות לדיני נאמנות. בואו תיקחו את המקרה הקלאסי של דיני הטענות של ברי ושמע. הקלאסי במהות. ראובן בא לבית דין, תובע את שמעון. שמעון מוחזק. ראובן בא וטוען, שמעון חייב לי 100 שקלים. מה הדין? אז זה תלוי בתגובה של שמעון. אם שמעון אומר, לא היו דברים מעולם, אני לא חייב לו כלום. או לביתי ופרעתי, אומרים לרובן, אתה טוען שהוא עדיין חייב לך, תביא ראייה. המוציא מחברו, עליו הראייה. כלל גדול בדין, בדיני מאמנות. אם רובן טוען טענת בר, אבל שמעון טוען טענת שמע, זאת אומרת רובן טוען, שמעון חייב לי 100 שקלים, ושמעון אומר, לא זוכר. לא זוכר. מה הדין במקרה כזה? נחלקו המוראים. האם אומרים ברי ושם הברי עדיף, אומרים המוציא מחברו עליו ראייה. אנחנו פוסקים להלכה, כמו השיטה שאומרת, המוציא מחברו עליו ראייה, חורים אחר המוחזק. בסדר? אבל יש מן דאמר, שאומר שברי ושם הברי עדיף. בסדר? צריך לדעת שיש מן דאמר כזה. ויש כבר דעות פוסקים לפיו, ואנחנו למעשה ברמב"ם, שולחן ערוך, לא פוסקים ככה להלכה. עכשיו בואו נרצה להתקדם רק כדי שנבין קצת. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. איך אנחנו מוציאים מהנתבע המוחזק בלי ראייה? איך? איך בית הדין מוציאים ממות פה בלי ראיות? גם אין פה הודעת בעל דין. הנתבע הוא צדיק, הוא אמר, אני לא זוכר. לא קרה לכם פעם שמישהו בא ואמר לכם, לקחת ממני 50 שקל לפני שנתיים, בחתונה של זה, רצית להביא מתנה, אתה זוכר שזה... זה המצב, זה המצב, זה גם הרושם שנוצר פה. כן. למה, איך בית הדין מוציאים מהנתבע בלי ראייה? אתה מוציא ממוחזק בלי ראייה, אז מה התשובה? כי יש פה טענת ברי. אז מה אם יש פה טענת ברי? מה, טענת ברי זה עדות? מה? איפה הכלל הגדול? על פי שני עדים יקום דבר. בעצם יש פה שאלה יסודית,
מה התוקף של טענות בבית דין? הרי זה ברור, ברור שלבעל דין אין לו דין נאמנות בתור אפילו עד אחד, הוא בעל דין. יש לו את כל החסרונות שבעולם מלהיות עד. אז אם לתובע יש לו את כל החסרונות מלהיות עד, כי הוא אחד, כי הוא בעל דין, כי הוא נוגע, כל המומים יש בו. אז למה בכל אופן אתה פוסק על פי הטענה שלו? בעצם מה שרושנים זה שאלה מאוד מאוד בסיסית. מה הסיבה לזה שבית הדין מתחשבים בטענות? שאלה טובה, נכון? וזה מעשי בכל יום. כל השס מולדים טענות. בסדר, במקרה הזה של טענת ברי מול שמה, אנחנו פוסקים שבמקרה הזה, כן, יש המוראים שאומרים שלא צריך להביא ראייה, הוא יהיה למה בטענה, אבל יש מצבים שבהם על ידי טענה, אנחנו בהחלט מתחשבים בטענה. בהחלט מתחשבים בטענה. ובעצם אנחנו שואלים, מה הסיבה שמתחשבים בטענה? הרי אין פה דין נאמנות מכוח עדות וכו'. התשובה היא שיש מושג חדש בתורה. חדש כרגע, הוא ישן, אבל מבחינתנו. זה המושג שנקרא דין טענה. נאמנות מכוח הטענה. ומה הכוונה? רק אני אגדיר. יש לנו נאמנות מכוח עדים, או עד אחד, שזה בעצם ישות חיצונית לדיון, שהתורה נתנה לה דין נאמנות. בהיקף מסוים, שני עדים זה לכל דבר, בעד אחד, כמו שאמרנו בממון, זה רק לעניין השביעה, תמוך סלט לנסיבות מסוימות. זה מצב אחד של דין נאמנות. יש לנו מצב נוסף שהוא נקרא הודעת בעל דין. ופה זה בנוי על פי העיקרון שאם אדם יודע את חובותיו, אז אני דן אותו על פי מה שהוא יודע. זה באופן פשוט המושג הודעת בעל דין, כמו שדיברנו בסוגיה ששווה הנפשי. אבל יש גם מושג שלישי בדיני הממונות, שהוא דיני הטענות. ולמה יש לו בכלל משקל בטענה? גם יכול להתחשב בו, הרי זה לא נכנס לקטגוריה של דין עדות, זה לא הודעת בעל דין, זה להפך, זה אדם טוען לטובתו. אז למה בכלל לתת לדבר הזה איזשהו משקל? אז ההסבר באופן פשוט לעניין, זה בגלל שבאופן פשוט בית הדין לא יודעים. אבל זה צריך לזכור. כלומר, אם לבית הדין היה פה מידע, שמושתת על עדים או על עד אחד, לא משנה כרגע, איזשהו מקור שמספק מידע, אז באמת לא היינו מתחשבים בטענה. ברור שאם היו שני עדים שאומרים שראינו אותו פורע את החוב הזה, לנתבע, ראינו פורע את החוב, ודאי שלא היינו מתחשבים בטענה של אותו גם. כי לבית הדין יש ידיעה, לא ידיעת עצמם, אבל ידיעה מכוח עדות, שעל פי הם יכולים לפסוק. אבל בנסיבות שלנו לבית הדין אין מושג מה היה בין שני הצדדים. עכשיו בוא נחשוב, כשבא ואדם ואומר לבית הדין, תראו, עם כל הכבוד הזה שאתם בית דין, אתם לא אלוקים, ואתם לא יודעים, ואני יודע שהוא חייב לי כך וכך. אז גם אם אין לו דין האמנות כלפינו, גם אם אין לו דין האמנות כלפינו, אבל בעצם יש פה אמירה של האדם שכך צריך להניג במציאות על יבד אמת. וכנגד האמירה הזאת שלו, אין לנו שום ידיעה שסותרת. אין לנו שום ידיעה שסותרת. אני אחלה לכם את הדבר הזה. בוא נניח שאתם נמצאים באיזשהו מקום, תחנת אוטובוס. ויש שם סל. בא בן אדם ולוקח את הסל. הוא לא היה שם, הוא הגיע, לוקח את הסל. אתם שואלים אותו, מאיפה, מה פתאום אתה לוקח את הסל? אז הוא אומר, הסל הזה הוא שלי. אתם נותנים לו לקחת את הסל, או שאתם מצילים השוק מיד ראשקו ומונעים ממנו לקחת את הסל? אולי הוא גונב. כי אולי הוא עשה תצפית על הסל הזה, ראה שכנראה בעל הסל, עשה את החשבון שהוא עלה לאוטובוס, ועכשיו בא לקחת, זה בעצם ממון שיש לו בעלים, שהוא עבד,
יש לכם מצד אחד מצוות השבת אבידה לכאורה, עדיין לא הרמתם את השר אליכם, לא לקחתם אותו אליכם, הוא מונח. ועכשיו בא בן אדם ואומר, זה שלי. אתם מונעים ממנו לקחת את השר? מה אתם אומרים? לא. אין נפלאה של מישהו אחר? לא, לא ראית כלום. סל, אתה נמצא פה 5 דקות, מחכה לאוטובוס. עדיין אין לך את המכשירים שאומרים לך להגיע בדקה. אז זה... כלום. אתה נותן לו לקחת? ודאי. פשוט אתם תנו לו לקחת. אוי ואבוי אם לא תנו לו לקחת. זה פשוט, נכון. למה? כי אתה אומר, אני לא יודע. אני לא יודע. והוא, יש לו אמירה שהוא יודע. אז אני לא יכול למנוע מהם לקחת את שלו. יש במשהו מעין זה בטענת בר. מה זאת אומרת מושג משלים? מה זה מושגים משלים? אני רוצה קודם שתבינו מה קורה במקרה הזה שאמרתי, אתה מסכימים איתי, אם את תחנת אוטובוס, אתה מסכימים, נכון? זה קורה כל הזמן. הנה, עכשיו הוא לוקח את המכשיר הזה. מה אתה לוקח בך? יש לי השבת הוידה. אולי הוא לא ניצח פה, אני לא יכול. אז זה פשוט, נכון? זה פשוט. עכשיו בוא נחשוב מה קורה בתוך כותלי בית הדין. לכאורה קורה פה אותו דבר, כשאדם בא ואומר, אתם הרי בית הדין, אתם לא יודעים. שם קורה עוד משהו, כן? קצת יותר מאשר מה שתיארתי, אבל יש פה משהו מעין הרעיון הזה. בית הדין, אתם לא יודעים דבר. אין לכם מושג, אין לכם פה שני עדים, שיגידו לכם זה קרה כך וכך. ואני יודע שהוא חייב לי כך וכך. ולכם אין שום ידיעה. אז בוא נתחיל מזה, יכול להיות שהאמירה שלו, אל תפריעו לי, נתחיל מזה, אל תפריעו לי לקחת את מה שהוא שלי, יכול להיות שהיא אמירה סופר לגיטימית. כמו שאמרנו, שאותו אדם בא ואומר, אל תפריע לי לקחת את הסל שלי, כאילו, מי שמחה? אתה לא אומר שזה שלך, אתה לא יודע של מי זה, ואני אומר לך, זה שלי. במשמעות הזאת נראה סברה מאוד מובנת למה בית הדין, אני אגדיר את זה, נאלצים לאפשר לו להנהיג על פי מה שהוא יודע. בית הדין נאלצים לאפשר לו להנהיג על פי מה שהוא יודע. אבל לכאורה, בית הדין עושים יותר מזה בברי ושמע. הם גם משתפים איתו פעולה. זאת אומרת, אם אני פוסק לטובת הברי, אני גם באופן אקטיבי מוציא מה נתבע. זאת אומרת, מה שאני רוצה לומר זה ככה, להגיע לשלב הראשון, כלומר שבית הדין לא יפריעו לו לקחת את שלו, זאת אומרת, לקחת ממונו של הנתבע, זה נראה באופן פשוט, שזה מאוד לגיטימי הדבר הזה. כי זה שלו, והוא אומר, אני יודע. אם היה מישהו כנגדו שטוען ברי, אז פה כבר מובן למה בית הדין היו מונעים ממנו. כי כמו שאתה טוען שאתה יכול לקחת ממנו, יש פה גם טענה כנגד, שאתה לא יכול לקחת. ואנחנו כעומדים בצד וצריכים להכריע פה בריב, אנחנו נמנע את הלקיחה שלך. אבל כשאין בצד השני מישהו שמונע, הוא לא יודע, אז אני כן יודע. אז אל תפריעו לי לקחת את משהו שלי. בסדר? אני חושב שיש פה את הנקודה הזאת, אנחנו בדיוק ביום רביעי נמשיך, יש פה עוד נקודה מאוד מאוד משמעותית, שהיא שמה באור אחר את המשמעות של המושג שנקרא דין הממונות. אז ברור שטענות מאוד רלוונטיות, אבל אני חושב אפילו פה, בנקודה הזאת שאנחנו אומרים, שיש פה בסופו של דבר מישהו שיודע, ואנחנו לא יודעים, אנחנו לא יכולים למנוע ממה שהוא, מימוש האמת, כי אין לנו שום ידיעה, זה נראה איזשהו דבר מאוד בסיסי. טוב. עד כאן, אנחנו מחדד יותר את הדברים ביום רביעי, אבל אנחנו צריכים יותר להבין, תסתכלו את העניינים האלו שאמרתי ברשב"א, יש קובץ שיעורים שמתייחס אליי. אז תלמדו את הקובץ שיעורים האלה שמתייחס, ותחשבו טוב על הדברים שהוא אומר.